שלום לכם, ערב טוב. יממה אחרי שיושב ראש מאפיית אנג'ל, השר לשעבר עומר בר-לב, התנצל על השתתפותו בהפגנה בבני ברק, נראה שהוא שר החרם החרדי על המאפייה, יאיר שרקי, והיום הרחובות בבני ברק ומלאים בפשקווים. נכון, בבני ברק, בירושלים, בכל הריכוזים החרדיים, ניסיון להעביר לציבור את המסר בבית הרב אדלשטיין, שאומר, אנג'ל מתנצלת מקרב לב, ואתם יכולים לחזור ולקנות לחמים של המאפייה. אנחנו כמובן נצטרך לבחון תוך כמה ימים, בעיקר בסוף השבוע, איך זה נראה במקולות, בסופרים, בריכוזים החרדיים. אבל בגלל שזה חרם מיוחד, שונה, חריג, שלא התחיל באיזשהו מכתב רבנים, אלא נולד ברשתות החברתיות. התחיל למטה, מהשטח. נכון, מהשטח שהוא לא שטח וירטואלי. חרדי, בדיוק. אז תראה איך זה נראה גם בטוויטר של הצייצנים החרדים. אתה יכול לראות כל מיני דוגמאות שאספנו. אנשים שממש הולכים ומצטלמים, אותם אנשים שקראו לחרם, עכשיו מצטלמים כשהם רוכשים לחמים של אנג'ל, כולל אולי תמונה שהיא בין הכי מעניינת. על שולחן ביתו של הרב אדלשטיין אתמול בלילה, מישהו דאג שם בית האבלים להניח לחם פרוס של אנג'ל, כדי לשדר את המסר החוצה, שעכשיו מבית הרב מאותתים שההתנצלות התקבלה. אפילו אריה דרעי, כך לפי דיווח של ישי כהן, ביקש שהיום יזמינו למשרד מאפים של אנג'ל ככיבוד. הוא היה מהראשונים שקראו לחרם בטוויטר, אז הוא גם מהראשונים נאותת שהסיפור הזה מאחוריהם. מעניין. תודה, תודה רבה שרקי. שלום ערב טוב, רמי לוי. שלום, ערב טוב. בואו נתחיל מהסיפור הזה של אנג'ל. הרגשת ירידה בשבועות האחרונים? תראה, בבדיקה שעשיתי במקרה לפני 10 ימים, היה ירידה של 10% אצלנו. ואני מאמין שעכשיו 10% למרות שאמרנו כל הזמן, אין ירידה, לא פגע, אפילו עלו המחירות. אמור, בסדר, להגיד תמיד אפשר, אבל היה ירידה של 10%, אצלנו בכל אופן, ירידה של 10%, אבל אני מאמין שעכשיו הכל יחזור, ולא רק שיחזור, זה אנשים גם יותר. יותר, יש לך כבר נתונים מהיממה האחרונה, שעוד מוקדם? לא, זה מוקדם, אם תרצה נתונים מחר בבוקר. מחר בבוקר אנחנו נתעדכן איתך. טוב, בואו נדבר על משהו נוסף שקורה השבוע, גל עליות המחירים ששוב נכנס לתוקף, כל המוצרים, אלפי מוצרים, עד כמה הצרכן ישלם יותר בסופו של דבר? תראה, בממוצע אני חושב שהצרכן ישלם יותר זה 4-5% באופן כללי, עולה קצת יותר, לא? עולה קצת 10-15, לא? אבל החישוב שלנו. אני תמיד אומר מה שאני אומר ואני אגיד גם עכשיו, הצרכן צריך להבין, יש לו כוח עצום בידיים. לא, אין לו כוח שאין להם מחירים ואתם בסוף העליתם את המחירים, הכוח בידיים שלך, לא של הצרכן. לא, תן להסביר לך במה יש לו כוח עצום. ברגע שיש דבר שהוא יקר שלא יקנה, שיקנה את המוצר המגביל. אבל כרגע הכל יקר. אבל יש על המדף דברים שהם יותר זולים, שלא יקנה את היותר יקר, שיקנה את המוצר שהוא יותר זול, יעשה את הקנייה החכמה, יחסוך 10%. פעם קודמת אתה לא השארת ליוניליבר להעלות מחירים, נכנסת איתם לאיזה סכסוך, הפעם יש איזה מותג שאמרת לו, אני לא מוכן כרגע ולא יודעת מהסכמות? יש מותג כזה שכבר יותר מחודש וחצי, מיומה על המדף, יש מותג כזה, אנחנו נעלים מסעים ומתן עם מסעים עם הספקים, בסופו של דבר להתאים עם הצרכנים שלי. יש מותג שהוא לא נמצא על המדף כבר חודש וחצי, ובגלל שהוא רוצה להעלות מחיר ולא סתם. טוב, למרות שמטעם אני רואה שהצרכנים אצלך לא קונים פחות, ראינו את הדוחות שלך, הרווח גדל, 30%, לעומת הרבעון האחרון בשנה הקודמת, אז נראה שבינתיים אתה מסתדר. תראה, מה שקורה, בגלל שאנחנו מוכרים באזור, אנחנו רואים באמת עלייה של אנשים, שבאים יותר אנשים אצלי ברשת וקונים יותר. אז לכן אתה רואה שעלינו בסיים סטור כמעט יותר מאשר כל הרשתות. תגיד, יכול להיות אבל שנראה גל שלישי של עליות מחירים, כי אנחנו רואים כבר את דיפלומט מדברת על יולי עם הממשלה. אם לא תהיה מחאה צרכנית כמו שאתה אמרת, נראה כאן גל נוסף של עליות מחירים לקרוב? אין לי מושג, אני לא רוצה לתת לאף אחד, בוא נגיד, מחשבה כזאת, ולגיטימציה לחשוב אפילו על הנושא הזה. אבל אתה לא שולל. לא, בוא נגיד, אני רוצה לשלול. אגב, לאחרונה הבנתי שנפגשת עם בכירים בממשלה, דיברתם על יבוא מקביל, בקשתם הקלות ומה שבעצם קרפור קיבלו, זה משהו שעשוי לקרות בקרוב, שתביא עוד מוצרים ליבוא מקביל? קודם כל, להוריד רגולציה, זה בזמן אנחנו באים ומבקשים מהממשלה. ואני מאמין שזה מה שהולך לקרות, להוריד את הרגולציה כדי להוריד את המחירים במדינת ישראל. מי שהאשם נטו ביוקר המחיה זה נטו, זה המדינה, זה אף אחד אחר לא. ברגע שיש מכסים, מיסים, וכל מה שקשור לדבר הזה, מכסות, כן מכסות, אין מכסות, כל הדברים האלה מייקרים ב-25-30. כמה אתה אופטימי שאתה רואה את הוועדה שהקים ראש הממשלה, להילחם ביוקר המחיה, זה משהו שיצליח להביא לתוצאות, או שזה עוד ועדה שתגמור בדיוק כמו המטה שנאבק גם כן ביוקר המחיה? בואו נהיה אופטימי, ואני מאמין שבסופו של דבר, דווקא עכשיו, לא תהיה לנו רם, הם חייבים להילחם בזה. טוב, אני רוצה להתייחסות שלך, רמי, לתחקיר שפורסם בוויינט, תחקיר הקופאיות.
זה נכון שאתה מחתים קופאיות על טופס שמביא שאם יש חוסרים בקופה, הן צריכות להשלים את זה מכיסן? אצלנו עובדים אך ורק לפי החוק, וזה הנועדים אצלנו. וזה מה שאנחנו עושים לאורך כל הדרך. לי מאוד מאוד חשוב הקופאיות והעובדים במערכת, אנחנו עושים את הכל שיהיה להם רק טוב. אבל שוב, יש פה קופאית שמספרת שהייתה צריכה להשלים, כסף שהיה חסר, כלומר ממש קופאי מקור ראשון. מה שאני הבנתי וקראתי, קופאי בשנת 2016 טען שהורידו לו איזה משהו. אצלנו יש הנחיה חד משמעית, לעבוד לפי הכללים. זאת אומרת, זה לא קורה עם מצב שהכתימו מישהו הטופס, הוא צריך להשלים מכיסו? אנחנו עובדים אך ורק לפי הכל. לא, אבל אני שואל אותך. אין לי מושג, באמת אין לי מושג. אנחנו בטוח שיש לו מושג. לא, בטח כי בדקת, שאלת. אני שאלתי, ואנחנו עובדים נטו לפי הכל. אוקיי. רמי לוי, תודה. תודה רבה. עכשיו שימו לב להזמנה הזו, שרצה בשעות האחרונות ברשתות החברתיות, פרסום לשייט ביוון, בהובלת חבר הכנסת מהליכוד, ניסים ואטורי, היא מופנית לחברי המשפט. מיד בתוכנית חיסכון, פרסום. חזרנו לכם עם העניין הזה, בית על הכנרת ביותר מ8 מיליון שקלים. זו עסקה שחתם עליה קומיקאי חנוך דאום. איך גם אתם תוכלו למצוא נכסים בקו ראשון? בתוכנית חיסכון, פרסום ראשון, משרד הבריאות מפרסם. חזרנו לכם עם גל תלונות נגד הדיאטה המובילה ב... אם אתם מתכננים נופש בבריכה באחד המלונות המובילים בישראל, שימו לב לסיפור הזה, יולן קונט מפרסם יותר לראשונה את הרשימה שמוציא משרד הבריאות, איפה נמצאו זיהומים מסוכנים בתוך המים. כן, גדעון, הגיע לידינו דוח מפורט של משרד הבריאות, שבדוח הללו הזה מפורטות תוצאות הבדיקות של הבריכות במלונות הכי יקרים בישראל, וגם נבדקו פרקי המים השונים, גם הבריכות וגם הג'קוזי. ונאמר ששם מתגלו ממצאים בעייתיים וזיהומים רבים מאוד, ועוד נוסיף שהבדיקות הללו נערכו ברבעון הראשון של 2023, זאת אומרת מינואר עד אפריל, אבל הם יכולים לתת לנו איזושהי אינדיקציה לרמת ההיגיינה והניקיון במקומות הללו. אז נתחיל עם המלונות באילת, עם מלון ספלאש ריזורט, אחד מהמלונות היקרים של רשת פטל, שבבריכה, באחד החדרים, התגלה חיידק הפסאודומנוס, שעלול לגרום לזיהומים בעור, בנוסף התגלתה ספירת חיידקים גבוהה בג'קוזי. ממשיכים ללאונרדו פלאזה באילת, שגם שם התגלה בג'קוזי אותו חיידק שעלול לגרום לזיהומים מקומיים בעור, ובמלון ורת אילת ולאונרדו פלאזה בדבריה נמצאה ספירת חיידקים גבוהה שמעידה על אי הקפדה על היגיינה וניקיון. ולא רק באילת ובדבריה, אלא גם במלונות בים המלח, גם שם התגלו זיהומים רבים בבריכות או בג'קוזי, כמו בלאונרדו פלאזה או במלון נבו איסרוטל ונוגה איסרוטל בים המלח כמובן, ששם התגלה בין השאר אותו חיידק בעייתי שעלול לגרום למחלות עור. בנוסף בדקו גם את פרקי המים, וניתן לראות שבימית אלפן התגלה חיידק הליגיונלה שעלול להיות מסוכן מאוד. לסיכום, תוצאות מטרידות, אמנם המלונות וגם פרקי המים תקנו את הליקויים והבריכות והג'קוזי תקינים לחלוטין. אני חושבת, גיליון, שאנחנו רואים את הממצאים הללו, לא ספק הם יכולים להקפיד יותר, במיוחד כשאנחנו לקראת עונת הקיץ. בהחלט, תודה יולן. והתגובות לפרסום הזה, בישרוטל אמרו, הבדיקות נערכו בחודש פברואר 23, בעת שהמלון המלון נוגה היה סגור על ידי שיפוצים, הנושא טופל, הבדיקות החוזרות מאז ועד עתה תקינות. במלון נבו נמצאו חריגות, גם כאן הנושא טופל מיידית, הבדיקות עד עתה תקינות. במלונות ורת אמרו, הספה מקפיד על היגיינה של הג'קוזי, על פי כל הכללים והתקנות, עורך בדיקות מעבדה פנימיות 3 פעמים ביום. וברשת פתל אמרו, מדובר על תוצאות מלפני 3 חודשים שטופלו מיידית. בימית 2000 אמרו, הדוח מתייחס לרבעון ינואר עד אפריל, חודשים שבהם הפארק פעל באופן חלקי בלבד, בג'קוזי המודר כאינו פעיל, מבלי שנמצאה בדיקה חוזרת שנעשתה שבוע לאחר מכן יצאו תקינים לחלוטין. עכשיו העניין הזה, חופשה בחו"ל לזוג 4 ימים. כאן אצלנו בישראל, בכל העולם, מחירי המזון עולים, בזמן שאצלנו משפחות מצמצמות את הקניות, גל חן בארגנטינה, זה לא כל כך פשוט. אני יודע, גדעון, שאנחנו אוהבים להרגיש שאצלנו הכל מתייקר, בארגנטינה זה הרבה הרבה יותר גרוע. עלייה של 109% במחירי המזון בשנה האחרונה בארגנטינה. בזמן שאצלנו קצת אולי מצמצמים את הסל, שם מתברר לפי נתונים של בעצם סוג של איגוד מקצועי, שהארגנטינאים צפויים השנה, כן, דווקא על רקע עליות המחירים, לשבור שיא של 5 שנים בצריכת הבקר. אנחנו יודעים עד כמה הבקר זה פחות או יותר משהו שאי אפשר לוותר עליו במקום. מוצר צריכה בסיסי. מוצר צריכה בסיסי. ארגנטינאי ממוצע צורך 53 קילו בשר בקר בשנה. זה השיא העולמי, וכן, על רקע עליות המחירים, הם לא מוכנים לוותר על זה. עכשיו צריך להגיד עוד דבר, באיטליה זה הפוך לחלוטין.
יש את הפסטה שהתייקרה בפחות או יותר 16% רק בחודש אפריל האחרון, בחודש אחד. זה לא עובר שם חלק לסיפור הזה בניגוד לארגנטינה שפשוט ממשיכים לאכול. יש שם קריאות של ארגוני צרכנים למה שהם קוראים חרם פסטה. נוריד את הביקוש, לא תהיה להם שום ברירה והמחירים בסופו של דבר ירדו. אתה רואה איך שתי תגובות שונות מאוד מביאות גם לתוצאות שונות מאוד, גדעון, בארגנטינה ובאיטליה אצלנו, אתה יודע. נמשיך לעלות. כן, אנחנו קצת יותר כמו ארגנטינאים, בוכים אבל קונים בסופו של דבר. תודה רבה, גיא. עכשיו ממשיכים במסע שלנו בעקבות החומוס הטוב בישראל. הערב מגיעים לירושלים, חובבי אוכל ושפים קבעו איפה החומוסייה הטעימה ביותר, במחנה יהודה, דווקא בעיר העתיקה, איראן שלטה עם התוצאות. שלחת החומוס נחשבת למאכל הכי אהוב בישראל. מאות חומוסיות מפוזרות ברחבי הארץ וחובבי חומוס שמוכנים לנסוע לכל מקום אחרי הגרגיר המושלם. חומוס לטמטם זה מטמטם זה מטמטם, חומוס לטמטם זה מטמטם זה מטמטם. בסקר של תוכנית חיסכון עם מגזין האוכל שאלנו שפים ופודיז איפה מנת החומוס הטובה ביותר בכל אזור בארץ. בסקר הזה הפודיז הצביעו בהמוניהם למעלה מ-3,500 הצבעות, ואני יכול להגיד לך, במקום השני, במקום השני חומוס בסירה בירושלים. מאוכל רואים שזה שולחן של חומוס של ישראלים, הוא אחר, אבל לקחו אותו טיפה למקום אחר, זה לא אומר שזה רע. אנחנו בזה דבר ערבי, זה מושל נכון, טעמים מדינים. רמי יותר, נכון? רמי. חומוס ישראלי, טעים אבל, עשוי טוב, הגרגירים עשוי מצוין. זה עם הבשר? טעים. הבשר טעים. מצוין. זה קיים כמה זמן פה? עוד חודש, 17 שנה. 17 שנה, יפה. פחות לבן, פחות חמוץ. אנחנו לא בסגנון, אנחנו בתיקות. בתיקות מהבישול. בישול? בישול ארוך. אתה מתחיל חומוס ככה לפני הצהריים אוכלים, ואני זוכר חומוס בשר. צהריים, כן. ובערב, הגורם, ניקח אותי הביתה. עכשיו, החומוס הטוב ביותר בירושלים, מה במקום הראשון? במקום הראשון חומוס הקרמאווי. בירושלים זכה במקום הראשון. שוכר. תודה. באמת, איכן שלי זה. כן, מלא. חברים, תקשיבו, אנחנו פה במזרח ירושלים, בחומוס הקרמאווי, שנבחר למקום הראשון לחומוס הטוב ביותר בירושלים. וזה סגנון שלא ראיתי. אז זה מה שאני רוצה לתימות, זה יקרה, אתה רואה אחד, אתה רואה לפעמים משפט כולו, לא? לפי כולם, כמות להיות של השם הזה, בדרך כלל הצבע, וואו. ומה סופן בשם מזרעית? לא, תקשיב, זה אחד יותר ראשון אחד לפעמים שלי. לא, רק כוכבים, אני לא יודע, יש פה איזה משהו ש... וואו. וזה לא דומה לשום דבר שמוכרים את זה. לא, שום דבר. שונה ממש. והאם מקומות את הדברים כאלה, אתה יודע, למרות מאוד על טורקיה. זה לא הכי נקי, זה לא הכי מסודר, זה אין עיצוב, זה אין אווירה, ווואנה. אבל זה אווירה. קודם כל אני אוהב את רק ככה מזה. ממש. אז תגיד לך, יש לך כזה, באנו למקום האמיתי. איזה גרגירי חומוס, חינה. אין פה. וזה לא לומד. תגיד, כמה זמן אתה עובד פה? 25 שנה. 25, והמקום קיים מ-52. 52. וואו. זה אחד החומוסים הכי טבעים שאכלנו בחיים. לא דומה לשום דבר שמכירים. אני לא מסכים לזה. זה רק הכי טוב שאכלתי בחיים. אתם לא עושים לי סוכר, נכון? לא. תקשיב. עוגה. זה חומוס, אתה רוצה חייב לימון, שום, הכל לפרה. משהו. כל דבר אנחנו עושים חומוס אותו זמן. אני תראה. גם שמים שום. המון שמן זית. שם אחד, שינה מחורה עצמה. עם הכלי. בול, בול, צ'ר. אי, זה, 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 לא מתאים. זה לא מתאים, זה כאילו, זה כמו חי את החומוס. כן, אם חשבנו שהפעם איראן הביא לנו משהו מפה, גם הפעם אנחנו עדיין מחכים.